אנחנו עוברים להחזרת מוצר בודד, הפונקציה הזאת. יצרנו בפרומיס, ניגשנו לכל המוצרים, חיפשנו מוצר בודד, לפי ID. קיבלנו את ה-ID לפונקציה, שזה בסדר, גם אנחנו רוצים עכשיו לקבל אותו, אבל עשינו את המעין השוואה לפי Object ID, כי הקליינט שולח לנו מחרוזת. אנחנו יודעים שבמונגו-DB, בדטאבייס, זה לא בדיוק מחרוזת, זה אובייקט מסוג Object ID, שזה מעין אובייקט בינארי כזה. אבל כאשר אנחנו עובדים עם מונגוס, בואו נעתיק פשוט את הפקודה הזאת, ורק נגיד שאנחנו מחפשים את המחרוזת ID. מונגוס אוטומטית יודעת לעשות את ההמרה הזאת לאובג'קט ID. לכן, אנחנו יכולים להיפטר מכל זה, ולהשאיר את השורה הזאת. יש לנו פה סך הכל find, האמת find one, לא find, כי אנחנו מחפשים פריט בודד. אנחנו רוצים להחזיר אובייקט ולא מערך. אין שום צורך לבצע שום המרה לאובג'קט ID. וזהו. עכשיו אני גם רואה שהסוגריים כאן כמובן הם בשביל לתאר מידע נוסף. פה אנחנו יכולים להוריד אותם כי אין לנו מידע נוסף שאנחנו רוצים לתאר. כלומר איזשהו פילטרינג. נניח תביא לי רק כאלה שהנאים שלהם שווה לאיזושהי מחרוזת, או שהפרייס שלהם שווה ל-40 או משהו כזה. בגלל שאנחנו רוצים בפונקציה הזאת get all products את הכל, אין בעיה להגיד לו fine.